ברחבה זה גול בדרך כלל, לא במקרה הזה. ככה יהודה אומר, לא הסתדר, לא ארסקאטה עם ניסיון נוסף, אבל רק דקה. עדיף לבעוט בשמאל. ישירות. לא כדור מסוכן, ומנגד פנמה, גם מרטינס שהזכרת קודם, כדור. בוא נראה את נוניז עכשיו, מוסקרה יוצא, פנדל, לא פנדל. אם זה לא פנדל, יצא להיות כרטיס צהוב. נוניז, פליסטרי. כדור ברחבה. קרוב מאוד. התחיל שוב מאחור, אוליברה. ויניה מקבל את הכדור בצד שמאל. פתיחת מדעים טובה של נוניז. אראוחו. סירה טובה, אולי זה המצב. אראוחו יכול להיות נבדל, הדגל לא עולה כרגע. עולה. מרטינס מוריד לאחור בצורה יעירה מדי, במקום יציאה טובה של אורוגוואי, גם נוניז, גם אראוחו נמצאים שם. נוניז מקבל את הכדור ומוצא פעם נוסף. עוד מעניין של פנמה, הרבה מאוד שחקנים, יכול לבעוט פחרדו. לא. לקרסקיז'ה. איבוד כדור, זה מסוכן. נוניז יכול להגיע 1 על 1. איבטו מוסר, מנסה למסור. פליסטרי לא יגיע. אבל הדגל לא עולה כרגע. אראוחו עובר את מוסקרה. מחמיץ כמו גדול. וגם מוצא את פליסטרי. ננדס. מרים את הכדור. מגיע נוניז. שחקנים של אורוגוואי ברחבה. מוסקרה יוצא טוב ולוקח. קודם כל ולוורדה מסמן שעה לפני לאראוחו. זה מסוכן, זה מסוכן. פחרדו יכול לבעוט. בועט ומחמיץ. גבוהים לנבחרת הזו. הכדור הזה עולה, מי מגיע? למי עולה? ננדס ראשון. רודריגס בעיטה נוספת. ניקו דה לה קרוס עם קרן קצרה. בוא נראה את זה, בוא נראה את זה. הנה ניקו דה לה קרוס. מרים את הכדור, מי מגיע? אראוחו, אולי פנדל! תזמון מושלם לכדור הזה, טכניקה נפלאה. דיברנו על אראוחו שלא עשה כמעט כלום במחצית השנייה, אז הוא סוג של... ניקו דה לה קרוס עם הכדור הזה. הכדור הזה עולה, מי מגיע? דה לה קרוס עם כדור גדול, ויניה מתחבר אליו בצורה מושלמת. שער ראשון למתיאס ויניה במדים הלאומיים. איזה רגע זה מבחינתו. תן נשיקה לסמל, כמה הוא חיכה לרגע. פנמה, אולי תמצא שער ראשון. בוא נראה, בוא נראה. 3, פנמה 1. אז דיברת על פוליסיק, ראינו את אראוחו, עכשיו יש לנו מוריז'ו, ואיזה יופי של גול. חותך מצד ימין עם רגל שמאל, מסובב אל...